לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגאל מיגאל סמד טויז! איתי המלך! אני נורא מתרגש, כי אני לא יודע, אבל ייתכן, וזה הבלייד האחרון של ולקירי. הבלייד הזה נקרא אולטימייט ולקירי חברים, והוא בעצם מכיל בתוכו את כל ההתפתחויות שאפשר של ולקירי שהיו עד עכשיו, יש פה רמזים לכל דבר, והוא נקרא אולטימייט ולקירי ולא סתם. אוקיי? אז זה אחד מהבליידים האחרונים של העונה השישית, ואנחנו כבר יודעים שעונה 7 היא בדרך, אז בואו נפתח ונראה מה יש לנו פה. אוקיי, יש לנו מדבקות, הפעם לא נורא מבחינת כמות המדבקות, וזה בעצם, ככה זה מגיע, האולטימייט ולקירי המגניב שלנו. בואו נוציא את כל הדברים. הנה השכבות שלנו, בואו קודם כל נפרק כמו שצריך, כדי שהכל יהיה ככה מופרד. אוקיי, זה כל השכבות שלנו. אז בואו נתחיל לדבר שכבה שכבה. אז בואו נדבר קודם כל הצ'יפ. הצ'יפ, תסתכלו טוב לאמצע, איתי. תסתכל גם אתה. מה... משהו מזכיר לך משהו? יש שם מגן. אתה לא זוכר את הצ'יפ הזה? אתה לא זוכר בעונת הגאד שהיה לנו את הגאד צ'יפ ואחר כך את הצ'יפ הזה שנועל בעצם את הבייבלייד מהקפיץ, שהקפיץ לא יהיה? זה, אני לא זוכר איך קראו לצ'יפ הזה, אבל היה את הדבר הזה שם. אוקיי, וזה נעל לנו את הבלייד, וזה צ'יפ מאוד מיוחד, היה קשה להשיג אותו, אז אנחנו מקבלים את זה. כמובן יש לנו את הוולקירי עם הפרצוף שלו והכל. אוקיי, כל השכבות פה בעצם הן חדשות חוץ מהדרייבר שהוא מוכר לנו, אבל לא בגרסת הדש. אוקיי, שימו לב ל... אז זה נקרא 9 לצורך העניין. עכשיו זה האולטימט, והאולטימט גם מגניב. קודם כל אני אוהב איך שהוא נראה, יש לנו חלקים שקופים, אוקיי, ויש לנו חלקים שהם גבוהים יותר, אז יש לנו גם שילוב של זהב אדום שהוא סוג של גומי אפילו, לא ממש פלסטיק, אוקיי, והוא חצי שקוף, והוא גם יותר למעלה, שימו לב עד כמה הוא בעצם, יש לו כמה קומות וזה נראה מרשים ביחד. אז עכשיו אם אנחנו רוצים בעצם לשים את זה, ואנחנו תמיד שמים את זה בלואו, אוקיי, כי זה יותר יפה בלואו, סליחה, ככה. אוקיי, בואו ננעל את זה, אנחנו מקבלים את אחת השכבות הכי יפות שאני ראיתי, אוקיי, של ולקירי. בהחלט מדהים, ובאמת הצ'יפ הזה באמצע מייצג לנו כל כך הרבה, מחזיר אותנו כל כך אחורה, והשלושת החרבות האלה גם, זה מהוולקירי הבסיסי והראשון שאנחנו זוכרים זה היה ככה, זה מאוד נחמד באמת לראות את זה בצורה כזאת. עכשיו יש לנו פה בעצם את הלגאסי, שזה גם חדש, ולגאסי, סליחה, מה זה שם לגאסי? זה כאילו אורגינל, כאילו של פעם. לגאסי זה לא מורשת? כן, יפה, אז כאילו אורגינל של פעם, נכון, כל הכבוד על האנגלית. וזה באמת, שוב, אולי רמז לזה שזה הוולקירי האחרון. וזה נכנס פה, והדרייבר, אנחנו מכירים אותו, זה דרייבר שנשחק מאוד יפה, כמו מהוולקירי הראשון של הגאד שאנחנו מכירים. אוקיי, הוא וריאבל, ככה הוא נקרא, אבל הפעם יש לו קפיץ זהב כי הוא דש חברים. וזה בעצם מרכיב לנו את הבלייד המאוד מאוד יפה הזה. יש לו קליקים חזקים. אוקיי, ותראו איזה יופי הוא נראה. קח ביד, תגיד לי כמה לדעתך הוא שוקל. הוא לא כזה כבד. באזור 64. לא, 67. 66. איך אתה מגיע לזה? תן לי לתת ניחוש. אני אומר 72. איש. הוא היה די קל, אני אומר לך. 67.3. אז כן, הוא יותר קל משאני חשבתי. אוקיי, בואו נחזיר אותו ונשגר אותו לבד חברים, בואו נראה עד כמה התקפי הוא, והוא כן התקפי, ועם הזמן הוא יהיה יותר הגנתי חברים. 3, 2, 1, גלגל אותם. אוקיי, בלחנו להכניס די מהר. אוקיי, בואו נעשה שוב רגע. 3, 2, 1, גלגל אותם. אוקיי, הוא משתולל כצפוי. טוב, את מי נשים נגדו? את כל הוולקירי? אתה יודע מה, קודם כל בוא נתחיל ולקירי נגד ולקירי של אותה עונה, מה אתה אומר? זה גם היה ולקירי מאוד, אפילו יותר כבד ממני, וואו. אני מתרגש. וואן, 3, 2, 1. איזה יופי, יש לי מסגרת אדומה כזאת. אתה די נמוך יחסית. כן? ועוד לא קופצתי למעלה. בוא נראה מה יהיה פה עכשיו. וואו! זה פשוט רצח. וואו, ולקירי, טוב, טוב, טוב. זה רושם טוב להתחלה. אני מופתע לטובה. וואו, זה היה טוב. אוקיי, בוא ניקח את אויבינו המושבע. בוא ניקח את לונגינוס. ואת האמת לא כואב לעצור את הוולקירי הזה, הוא לא כואב לי בידיים. 3, 2, 1,
שלוש, שתיים, אחד, גלגל אותה. מקווה שלא נעוף הפעם. נבון! ועוד לא את המכה או משהו? אוקיי, טוב. איזה מרס. טוב, בוא ננסה את חבר שלו, בוא ניקח את רוק תבור. שלוש, שתיים, אחד, גלגל אותה. רק אל תעוף לי החוץ הסתם והכל יהיה בסדר. לא, לא, לא. אבל הוא מביץ, מביץ. אתה תופס את האמצע, אבל אתה הרבה יותר סיבולתי. תרד משם פה, פחדן. אוי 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 אוי. יאי! אחד אפס. שלוש, שתיים, אחד! באמת שגרתי הכי חזק שאני יכול. אתם שומעים את זה, והכל מתבזבז. לא בטוח. תשמע, אני אומר לך, אנחנו מכירים את הדרייבר הזה, הוא נהדר. עם הזמן, הצ'ופסקים האלה שכחו, הוא יראה אחרת לחלוטין. נראה לי, אומייגאד. אוי אוי אוי, טוב מזל. באתי להגיד, נראה לי, התנפט סכר. כן, וואו, והוא גם מתנפט, זה מבאס. הייתי מצפה לי טיפה יותר, נכון? אולי הבלייד האחרון של וולט. תמיד המנפצים צריכים להיות המתנפצים. שלוש, שתיים, אחד. גלגל אותה. יאללה, פוצץ אותו! פוצץ אותה! מה? אותה? אתה חושב שהבליידית שלי היא בליידית? או, כן, עוד אחד! זה עוד אחד סיבול. אוי, לא. יש בלייד שהוא בליידית? טוב, מה זה? טוב, אז אבל כדי לא אוכל. אבל הוא יפה. והוא יכול לחפש. ועדיין הוא סוג של אוצר כזה מבחינתי, אתם יודעים, ייתכן וזה הבלייד האחרון שלו. סך הכל, תראו, מבחינה קרבית צריך לעשות קרבות ממש מלאים בשביל לוודא מה הוא שווה ולשחוק קצת את הדרייבר. שיהיה כולם נגיד כדי לבדוק אותו באמת, אבל תכלס, אני אוהב את הבלייד הזה, אני אוהב איך שהוא נראה, אני אוהב את מה שהוא מייצג. איך שהוא נלחם? איך שהוא נלחם אפשר לשפר. בכל מקרה, אלו גימיקים, שמתם לב? הוא פשוט אמור להיות פיור פאוור. לא, כאילו כוח וזהו. תגשיות ושם לגמור את זה, שנקרא. חברים, צפו לי בתגובות מה אתם חושבים על הוולקרי וזה, אבל אם זה הוולקרי הכי יפה שיצא עד עכשיו, וכמובן באיזשהו שלב נוציא את כל הכבוד של כל הוולקריז, אחד נגד השני, זה יכול להיות תורה מגניב, יש המון. כבר צברנו מלא. אז חברים, צפו את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלנו, כמובן שימו לייק. תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא שומעים. כאן אתם גם יגאל סמטויז. ניתן המלך. תודה שהייתם איתנו. וניפגש בסיקור הבא. ביי.